היא בת 60 שנה. מדהים. היא עוד עובדת. היא עוד עובדת? כן. אני שם בחופשה עם עוד 4-5 חברים. והם היו יורדים כל שנה לסיני לצלול. אמרתי, השנה גם אני אצטרף אליהם. אני חייל בשירות סדיר, פקח טיסה בשארם א-שייח. אני עולה למשמרת באחת בצהריים, יום כיפור. לא אמור לקרות שום דבר, הבסיס כמעט נטוש לגמרי. ופתאום אני רואה כל מיני נקודות בשמיים מכיוון דרום. אנחנו רואים מטוסים. לא ייתכן שאני רואה משהו שאני לא יודע עליו. ואני ממשיך להסתכל. אתה לבד? לבד לגמרי. בהתחלה זה היו איזה 12 מטוסים, ואחד מהחברים שלנו אומר, אלה מיגים, ופתאום עוד להקת מיגים. ואני מתקשר ליחידת הבקרה, שזה אנשים עם המקם, שחברים שלנו שנמצאים על הר כמה קילומטרים מאיתנו, ואני שואל את הבקר, אז הוא אומר לי, רגע, הוא אומר לי, מה פתאום? אין שום דבר. ותורק את הטלפון. פתאום ראינו מטוס חוזר, ומטוס ישראלי רודף אחריו. כשצילמת את המטוס, בראש שלך עבר שאתה מצלם פה משהו... כן. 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 מה עובר בראש? שזה תרגיל? ידעת שזה רע? לא. ואז הבנו מלחמה. רואים אותו נופל למים. זה התמונה הראשונה של המלחמה. זהו סיפורם של האנשים הפשוטים במלחמת יום הכיפורים. לקח להם שנים לדבר, ועכשיו הם ייקחו אותנו לתוך סיפור המלחמה שלהם. דרך בית הכנסת, הטנק, בשדה הקרב, בבית החולים, על שפת התעלה וברמת הגולן. הם ייקחו אותנו לתוך קו השבר הפרטי והלאומי, שם עמדו בבדידות עצומה מול אויב, וישרטטו לנו את מה שמסורטט על לוח ליבם ועל לוח ליבה של המדינה. כבר 50 שנה. גרים בתל אביב, שנינו לומדים, הוא במקביל עבד בשבק. זה היה ככה, הייתה אווירה מאוד כזאת של חג. הלכנו לבית הכנסת, לכל נדרי ביום שישי בערב, שבת בבוקר, השכנה שגרה מולנו דפקה בדלת, אז היא אומרת לי, משהו מוזר קורה, ואח שלי אומר שבבי-בי-סי אומרים שיש מלחמה. יצאנו למרפסת וראינו מכוניות נוסעות. מי נוסע ביום כיפור? התחלנו לצלצל למשרד הקישור שלנו, ואז כבר אמרו שכנראה נצטרך להתייצב, ואנחנו ידענו איפה מקום המפגש, ואז תפסה אותנו אזעקה. התחושה הייתה שזה, כן, אולי יש אזעקה, אבל זה משהו, זה כלום, זה תכף זה ייגמר, זה לא משהו, זה לא היה מפחיד. הגענו למקום המפגש ולא היה שם אף אחד. כשחזרנו לדירה, אז כבר חיכו לנו הצווים האדומים. חני ודודי מגויסים מיד ומגיעים לשדה תימן שבדרום. היא כקצינת נפגעים בחטיבה והוא כממם טנקים. ואז הוא הלך לסחחות של הטנקים ואני עליתי לשלישות. כל טנק שיוצא רשמתי את מספר הצדיק שלו ואת השיבוץ, מי יושב בתוך הטנק. היא מנפנפת לשלום לדודי כשהוא יוצא עם הטנק והצוות שלו על השביל. ואומר, נתראה בקרוב. הרגשתי שאני מאוד בשליטה, כי אני פה. שזה לימים אני חושבת עשה את זה כל כך טראומטי, כי כאילו חשבתי שאני יודעת. ולא ידעתי. התחושה שלכם כשאתם הולכים למלחמה, מה? איזה שמחה. שהיינו קבלים צו מילואים? היינו מתקשרים אחד לשני בכיף, היינו הולכים בכיף. מה זה, היינו שמחים. אנחנו לא חשבנו, עברנו דברים כאלה קשים. גם לא מעריכים את החייל שלנו, חיל הנדסה. החייל הכי קשה שיש, והוא הראשון בכל מקום. תמיד היינו ראשונים בכל מקום, והחיילים מאחורה. היה טנק אחד נשרף, ואנחנו נוסעים, במקרה אנחנו עוברים, היה אמבולנס עלה על מוקש. הטנק מולנו, איזה 200 מטר מאיתנו, שורף, והאמבולנס לא יכול לעבור.
אני קפצתי מהנגמש, ממש קפצתי, וגם הוא קפץ, והתחלנו להוציא את המוקשים בידיים, אסור. הוצאנו בידיים, רק בדינו שזה לא ממולכד, הוצאנו, שמנו בצד, עשינו שבילים בשביל אוטו, נכנס, וככה הצלנו חיילים. אני בכלל לא הייתי מגויס. הייתי בחופשת לימודים. הבן שלי הרביעי נולד בערב ראש שנה. בשבת פרצה המלחמה. מוצרי שבת אני מקבל טלפון מהרב גורן. יוסי, אתה שומע? אני חוזר לרגע מהבור, השמן התקשר אליי, השמן זה אריק, ואמר לי, תשלח דחוף את הצנחן המטורף לפה, כי הוא היחידי שמסוגל להשתולל על מה שהולך כאן. למה הוא קרא לך הצנחן המטורף? כי אני הייתי קצת משוגע, לא עשיתי חשבון לאף אחד. באמת כזה, גם הייתי אלוף החטיבה בשכיבות צמיחה, וצנחתי חופשיות עם רפול וכולם, כולם אהבו אותי. מגיע לרפידים, בגודל של אריק לוקח אותי לטסה, וליד טסה אני רואה, סליחה לביטוי, סוללת התותחנים שלנו, שרופה, וחללים זרוקים בשטח, ואני צריך להתחיל לפנות. אין לי שרוולי ניילון, אין לי חיילים להתחיל לעבוד. אתה צריך להתחיל לעבוד מכלום. ואני תופס חבר'ה שברחו מהמעוזים, והם כולם, סליחה לביטוי, מוכי אלם. הם הולכים עם המסכות אבח צמודים, והם לא יודעים מה שנעשה איתם. הם מוכי אלם פשוט. מסביר להם, זה משימה קדושה. ואנחנו צריכים להתחיל לפנות קודם כל מסביב מה שיש מצדנו. כי הסירחון מתחיל לעלות, זה כבר היה, זה היה בשמיני לחודש. כבר יש ריחות. ואני מתחיל לפנות, ואין לי מה לפנות, אין לי אפילו סמיכות מספיק לחסות אותן. ואני מתחיל לעבוד כמו מטורף, והאנדרלנין עובד לך שעות נוספות, אתה לא יודע מה זה לאכול, מה זה לשתות, אתה מתחיל לעבוד כמו משוגע. לבדוק דיסקיות, לבדוק מסמכים ולהתחיל לבצע רישום ראשוני ולנסות לאתר מי זה מי ומי. צעירונת, חיילת. בת 23, בסך הכל למדתי בית ספר לאחיות, עשיתי קורס קצינות 3 חודשים, והייתי צריכה לנהל את המחלקה. לפנות ערב כבר מתחילים להגיע הפצועים הראשונים, וביום השני נחתו הליקופטרים. חבר'ה צעירים שפצועים, הגיעו עם חבישות והגיעו קטועים, הם התחילו למלא את המחלקה. בימים הראשונים לא היה ציוד רפואי, חבישה ופדים. היינו צריכים ככה להצטמצם ולראות מה שצריך לעשות, וחסכנו, וכן, הם לא סיפרו הרבה על הפציעה. אצלנו היו בעיקר גולני ושריון, ואז הם סיפרו על שנפלו פגזים ונפצעו המונים ונהרגו סביבם. טנקים התפוצצו ומסעיות התפוצצו, והם הרגישו את עצמם כניצולים. מכל התופת הזו. הייתי 12 שעות לפחות במחלקה, טיפלנו בהם. את שינת הלילה אני ירדתי למרתף, בצאתי שם איזה מיטה, מיטה לא מיטה, וכמה לילות ככה העברתי. אני באמת ובתמים ידעתי שיש מלחמה כוללת ברמת הגולן ובסיני, מטרנזיסטור קטן שהיה לי בטנק בשעה 6 בערב. 4 שעות אחרי, ותבינו, ואני מפקד בכיר ברמת הגולן. 10:50, מטר ארטילרי, מטוסים מעלינו, פגזים לידך, מטר ממך, 2 מטרים ממך, מעליך, מתחתיך, מטוסים, שום דבר. מטוסים שלנו מתרוממים ונפגעים, חוטפים ונופלים. וממשיכים להתקדם עד שהם עוברים את הקו. ומגיעים לתוך קונטרה, ופתאום אתה שומע, זה נפצע, זה הרוג. בגזרה הדרומית זה נפרץ לגמרי. המח"ט שלך נהרג, הסמח"ט שלך נהרג, קצין אג"ם שלך נהרג. ואתה אומר, מתי זה בא אליך? אנחנו גם לא רגילים לקרבות בלימה. עשרות הרוגים. וכל החטיבה, החטיבה הלכה. צביקה מדבר על ההרוגים, אך לא מספר את סיפור הקרב שלו. הטנק שלו שרד,
והוא מפקד על מעט החיילים שנשארו בחיים. לא רק שהכוח שבפיקודו מצליח לבלום את הסורים, הוא גם מצליח להדוף אותם חזרה עד לפאתי דמשק. לתל שמס. הדבר האחרון שאני זוכר זה 8:45, אני נותן פקודות בתל שמס. ביום האחד המלחמה, ב-16 באוקטובר, נפל פגז ארטילרי על סיפול הטנק שלי. מאותו רגע שאני אומר נפל פגז על סיפול הטנק, זה סיפורים שמספרים לי, צנחתי לתוך הטנק, כנראה שאיבדתי הרבה דם, כנראה שחילצו אותי, הוא יספר, אני לא יודע, ואם אני מבין נכון, היו כתבות אחרי זה, נכון, לא נכון, אמת שקם לתחייה. הייתי רופא מתמחה אפילו, עוד לא ממש מומחה. כל הזמן אמרתי למפקד שלי, מה אנחנו עושים פה בעורף? אנחנו צריכים להיות קדימה. יום אחד הוא בא, אומר לי, אתה רוצה להיות קדימה? אמרתי לו, כן. אמרו לי שהרופא שאני מחליף, הוא לא יכול לתפקד, אז רציתי לקבל חפיפה על מה מדובר, מה ציוד, מה, משהו. פגשתי רופא, הוא ישב ככה ולא דיבר, לא היה מסוגל לדבר. ניסיתי לקבל ממנו איזשהו מידע, משהו, כלום. היום קוראים לזה הלם קרב. מגיע טנק, החיילים פורקים חייל, השכיבו אותו על הגב, הוא היה בלי הכרה, הוא נראה כמו מת. אני נשארתי במפקד החטיבה, והנפגעים התחילו יחסית מהר מאוד. אני יצאתי כל בוקר לשלישות ראשית ברמת גן, שם היו כל רשימות הנפגעים. הייתה מגיעה מסעית עם הציוד, ואני סידרתי את זה במדפים לפי הקטגוריות. היתרון שהיה לזה שהייתי שם זה שיכולתי להתקשר אליו כשאפשר היה להתקשר, אפשר היה להשיג אותו בטלפון. ב-17 לחודש אני מקבלת הנחיה שאני לא יכולה יותר לצאת ממפקדת החטיבה, אני צריכה להישאר שם. אני שלחתי אימא שלי לדואר לראות אולי בכל זאת הגיעו גלויות והיא חוזרת ואין גלויות. בטלפון אני לא מצליחה כבר להשיג. כולם סביבי ידעו. כולם. ורק אני לא. הוא לא הופיע ברשימות כי לא ידעו מה קורה איתו, רצו להסתיר ממך? לא, להסתיר ממני.